לקחו אותנו במחנה עבודה מ7 בבוקר עד בערב. ועבדנו בכל המקומות, לאדמה, לעצים, להוציא, כל מיני עבודות. לבד, קשה, להיות לבד. עשיתי ניתוח לבטן, עשיתי ניתוח לעמוד השדרה. והרגשתי צורך שמישהו יעזור לי. זה חשוב מאוד שבן אדם בא לדבר איתך, להגיד שלום. אני נולדתי בפולניה, בעיירה בלץ. אני אלמנה, בעלי נפטר לפני 12 שנים. אמנם יש לי משפחה חמה, אין לי טענות לאף אחד, אבל בכל זאת לבד. באתי ישר מפראג, גמרתי באושוויץ. אפילו בידיים דוקטור מנגלה. אני לא מדברת טוב עברית. מאוד קשה לי לקרוא את כל המכתבים מה אני מקבלת מכל מיני אינסטיטוציות, ביטוח לאומי, אני לא יודעת. בנקים. אז היה לי אצלך מישהו שמתארגן לי. הוא היה הכל מלא עם ניירות. ואני כבר לא ידעתי איפה שהראש שלי מסתובב. הרגליים כואבים, אני לא יכולה ללכת. אבל לא היה לי חשק, לא היה לי כוח. וכל כך הרבה דלתות אני דפקתי ולא פתחו. הקרן לרווחה לנפגעי השואה בישראל היא עמותה שנוסדה לפני 17 שנים על ידי ניצולי שואה כדי לעזור לניצולי שואה. זה הגוף המרכזי בארץ היום בתחום הרווחה, גוף שאינו ממסדי, ויש לקרן מגוון ערוצי סיוע לניצולי שואה, החל מסיעוד, החזרים כספיים עבור הוצאות חשובות שיש לניצולי השואה, טיפולי שיניים, מחשבים לבתי ניצולים, שיפוץ בתים, טיפול סוציאלי ופעילות מאוד נרחבת בתחום ההתנדבות. המטרה שלנו היא לסייע לניצולי השואה לחיות בכבוד ולשפר את איכות חייהם. תגידי לי, יש לך מתנדב מטעמנו שבא לבקר אותך? המתנדב, נדמה לי ארז? כן, הוא מגיע? איך הוא מגיע? לעתים קרובות? או הוא בא אלייך בזמן האחרון? כל שבוע הוא מגיע. יופי. הייתי סגן מנהל בבית ספר תיכון אורט בכפר סבא, פרשתי לגמלאות, וכיום אני מתנדב בקרן לרווחה לנפגעי השואה, ומסייע לצוות ההתנדבות בעבודתו השוטפת. פניתי לקרן לרווחת נפגעי השואה. בשבוע של יום הזיכרון לשואה האחרון, הגעתי לפגישה, הציעו לי להתחבר או לקחת חלק בפרויקט של מחשבים, פרויקט מחוברים. נולד הקשר הזה עם שרה, שהפך להיות בתקופה מאוד קצרה, הרבה יותר מקשר של מחשבים. מחשבים זה רק הסיבה, המעטפת, אבל זה הרבה יותר מזה. ואני יכולה לומר שבדיוק כמו שאני חושבת ששרה, כמו שהיא העידה, זה עוזר לה להפיג את הבדידות, לפחות בימי ראשון, אחרי הצהריים בשעות הערב. אז גם אני לוקחת מזה הרבה מאוד תובנות, והרבה מעבר לקשר של קפה ומחשבים, לתובנות על החיים והסתכלות על החיים הרבה יותר מעמיקה, וסיפוק שאין לתאר אותו. כשפגשתי את הפעם הראשונה, אחרי שיצאתם פה, סדרנו את כל הסיפור הזה וזה, אומרת, אתם החסרתם לי את האמון באנשים. אני חשבתי שכבר אין יותר אנשים שעוזרים במדינה הזאת. כבר התייאשתי מכולם. ובגלל והיא אומרת לי, אתה לא עשית אותה כביכול,
אתה אומר שלא עשית כלום כביכול, כי רק אישרתי. אבל אני אומר, זה כבר היה מעל ומעבר מכל מה שמישהו אחר היה מוכן לעשות בשבילה, וזה מה שאתה צריכה לעשות, שמישהו ייגש אליה, ישמע מה היא אומרת, יבין מה היא רוצה, ופשוט יביא את המידע הלאה וימצא את המידע הנכון. בעצם התרומה הכי גדולה אליי מכל הפעילות הזאת, היא בעצם זה לא בא לידי ביטוי בכסף, זה לא בא לידי ביטוי בשום דבר מלבד הרגשה. והרגשה שאתה יכול לעזור לבן אדם במינימום אנרגיה ומינימום מאמץ ולקבל מקסימום תוצאה, אני חושב שזה... בוודאי. כשמגיעים, פתאום צריך עזרה, הוא כבר מוביל את זה, צריך עזרה, רוצה לדבר על משהו, כל פעם בסוף מגיעים לאיזושהי נקודה אחרת, מה שנקרא. יש לנו כבר את הרוטינות הקבועות שלנו, המניירות הקטנות, כמו שאני תמיד אוהב לרוץ במדרגות, אחרי העבודה קצת תתעורר, אז הוא מחכה לי בפתח כבר כמו איזה... כמו אמא שלי, מה אתה רץ, מה אתה עולה במדרגות? זה קבוע, כבר חצי שנה. הוא נהנה מזה, אני נהנה מזה. נפרדים בדלת, כאילו אנחנו הולכים להיפרד ל5 שנים, ואני בא בדיוק אחרי שבוע, זאת אומרת, יש. אנחנו נפגשות אחת לשבוע. נכון. וזה תמיד פה בדירה. כן, אנחנו מבלות איזה... שעתיים. כן, יושבות ומדברות, שתות קפה, אוכלות בלינצ'ס, מכינה לי אוכל. לפעמים אנחנו נורדות לשבת על הספסל, או בית קפה. כן. מדי פעם עושות ככה אירועים מיוחדים, אז אם זה ללכת לסרט, או שאני הולכת איתה לפיזיותרפיה, או שהזמנתי את רחל אלינו, או לפעמים אני מביאה את החבר שלי, שזה גם אטרקציה. אבל בעיקר נראה לי החוויה של לבוא ולשבת אצל רחל, וככה שיחות מלב ללב. ואין לי בעיה לדבר. כן. ואין לי בעיה לשמוע. כמו סבתא. כן, נכון. סבתא נוספת. אנחנו מסתדרות נהדר. אני לא מרביצה לה. ונורא נחמד שיש מישהו בבית, נכון? תראי, נורא נמאס על יד הטלוויזיה, ומשנה, נורא משנה. אני אוהבת אנשים, אני לא אוהבת בדידות, אני שונאת את זה. לי נורא קשה לבד. אני אוהבת להיות איתה. לא חשוב מה אנחנו עושות, אפילו אם אנחנו סתם מתפתות, מה זה חשוב? וכאן לא להיות לבד. זה חשוב מאוד שבן אדם בא לדבר איתך, להגיד שלום. הוא התחיל לעזור לי למחשב. הוא לא מומחה גדול, אבל בשבילי היה פנטסטי. ודיברנו כל מיני דברים, ונחמד לדבר איתו. ביקשת אפילו, לא יכולתי לקנות מנורות. אני אלך. אם יש צורך, הוא אמר, מתי שאתה רוצה תתקשר אליי. אם אני יכול, זה שווה. יש לך איזו תעסוקה שאת מתיישבת ואת מתעסקת, אז את יוצאת מכל הדברים האלו, את רק סובה לזה מה שאת רואה במחשב. אז שוכחים מהרבה דברים, וזה טוב. אני מרגישה כל כך, אז לגמרי אחרת, שמחה ומדברים וצוחקים, זה לגמרי הרגשה.